שלום, שמי תמר שניידר, אני במקצועי תזונאית. זה לא סוד שחלק מהילדים שלנו הולכים ומשמינים. וגם זו עובדה נכונה שלא לכל הילדים יש מספיק כלים ומספיק מידע להחליט החלטות נבונות על תזונה ואוכל. מניסיוני הרב בתחום, בקליניקה, בעבודה פרטנית ובסדנאות לילדים, אני ראיתי שאחת הדרכים הכי מוצלחות, אם לא המוצלחת ביותר, היא דרך החווייתית. העברת מסרים בדרך החווייתית נותן לילדים הזדמנות לחוש ולהפנים, לראות ולשמוע את כל כלל המסרים בצורה קליטה וישימה. בסדנאות תזונה חווייתיות אנחנו מציעים מענה הולם. בסדנאות שלנו משולבות דרכים שונות, אמצעים שונים. בסדנאות שלנו משולבות פעילויות חווייתיות, מצגות, דפי עבודה, הסברים ביוכימיים פשוטים עם דרכי המחשה ועוד. בנוסף, על מנת להמשיך העברת המסרים אחרי סיום הסדנה, אנחנו מציעים לכם פעילויות המשך כגון פוסטרים לתלייה על הלוח, שירים שאפשר לשיר בבית הספר ועוד. ניתן לשלב מידע ופעילויות על תזונה גם במקצועות אחרים. שילוב זה בעל חשיבות רבה בעינינו. לכן אנחנו נתייעץ עם צוות בית הספר שלכם על מנת לפתח תוכניות מתאימות לכם. לדוגמה, בשיעור דרמה הדמויות יכולות להעביר מסרים חיוביים על תזונה ואוכל. הסדנאות שלנו מעבירות מסרים קליטים וישימים בדרך חווייתית וכיפית שהילדים אוהבים. אנחנו נשמח אם תיצרו איתנו קשר בטלפון או דרך דואר אלקטרוני. מצפים לשמוע מכם. נשתמע.